מאכל זה אותיות מלאך שיקדשו את השם באורחותיהם ובמעונם וטל אורות טליך. זה בשבילך עכשיו, מכובדיי. בנות! ימלא ידידי ומכובדי, העמל למען מוסדות שלפנש, לא הייתי מדבר. ימלא הרבנית אסטבריינה בתחנה שביקשה והמריצה שאני אבוא, גם לא הייתי בא. אבל עמיכים מצדי גבר, אני בכל זאת כאן, אז חשוב לי לומר משהו בסייעתא דשמיא. ידידי החדש, מוצא יום מנוחה, נתתי לו קוד בשם סס, סס אנוכי הנמרתך. שימו לב, על הקדוש ברוך הוא יש לו נאמנים, שומרים בעולמו, אם אני לא טועה בעבודה זרה, דף מונדלת, תודה למקשיבים. סליחה, מדוע אנשים רק רוצות ברכות מהרב דרוקמן? מי שלא מקשיבה, הפסד שלו. פרטם משהו. הגברת מלון ישנה כאן? לא. כבר אין להלכה. אבל גם הפריות לרבים שרוצות תקשיב. בינקוד נכנסה אל נראה. מה אתה אומר שאני אחיה לך להפיל את הבלם? אבל בכולים דווקא ייתן. יש לו נאמנים. אמרתי, אין לעשות חידוש והבדלה, לא ביום ולא בלילה, על כוסות נייר חד פעמיים. אני אמרתי, גדולי הפוסקים בראשם, הגאון בלגרות משה. חשבתי שזה יקר, לא? חשבתי שזה יקר, רק לעשות את זה יקר. אז היהודי היקר, אז אומר, הוא תורם את הגביע לציון של רבינו, רבי נחמן, וייגב בן שמחה. הוא חרט על דגלו במוצא יום מנוחה נבוך ולקיים סימן שין במרן, אנשי בית שמש. מרן רבי יוסף ואפרים קארו כתב שורה אחת שידם יסדר שולחנו במוצאי שבת. ואני הוספתי לזה מה שכתוב בריסה דיקטט, היהודים מלונדון, מנצ'סטר. כל זמן שהאדם עוד לבוש בגדי שבת ולא במהר להוריד אותם ללבוש את בגדי החול, כשהרבה גם באים, אני מבקש ברוח טובה, הרבה גם באים בערב שבת עם הכנסיים הקרועים והשסועים ובגדים צבעוניים שזה מבריד לי חלחלה. הרי אומרים, תחלט ניסים אותם לראות השבת. אמרתי גם ביום חול. אז לכן אני מבקש ברוח טובה זה תיקון. אם זה נצא הביתה, העולם הזה הוא עולם התיקון. זה אם עם הכיפה, רבי נחמן, תלך עם כיפה וחסכה את ראשך. אז אני אומר לכם בדמע, גם יהיה כיסוי לקשקים. אתה מכבד את החתימה שלי, שזה כיסוי ראש, אני... אני מוכן לבדל אתם שבוע טוב, אני הולך לחדר. גברת פינטו, למה את עושה שם שקל? לא בשבילי, בשביל כבוד אתה מכבד את חתימתי. מה זה חתום בחותם המלך? אין להשיב, זה הכיפה הקדושה. אבל של הניסוי, היום הערתי בארבע עיניים יהודי שרצה לתת לי עלייה, שהוא קנה עלייה, ואמרתי, תכסה את ראשך בכיפה ראויה. הוא אמר, אני מקבל עליי. אמרנו, לא פה.
לכן אני יודעים שאני אומר בקולון, תשמע בקולי, אז אני אשמע בקולך. זה שותפות הדדית. אז רבי סס, משפחה שלך. בן חיים. בן חיים, חרט על דגלו מניו ג'רסי ומונסי. שכל מוצאי שבת יפו סעודת מלווה מלכה. לפני כ-40 שנה היה איזה רבי שבא לחולון, הוא אמר לראות פרשת השבוע, לא יומן כי יסופר. וישלח יעקב מלאכים, אומר רש"י מלאכים ממש. ממש הוא אמר, זה מלווה מלכה. מה זה השיעים? זה אני עושים. סימן שין ומרן. מלאכי שרת. וסס שמקפיד על מלווה מלכה. למה? אז יהודים יקרים, וישלח כדיוקי מלאכיו יצווה לך לשמוך בכל דרכיך. אדם צריך לדעת מה שעכשיו אני הולך להגיד בסייעתא דשמיא. כל יהודי הוא מקור חוכמה ומקור חיים. מתי? אם הוא משולב עם השם. כי אינך מקור חיים, אז גם אם אתה בעלתה אל תיפול ברוחך. באורך, באור האמיתי, באור היעל, באורך, תמשיך, נראה אור. לכן יהודים יקרים, הנה, דבר ראשון, מכובדי היקר כבר עשה חסד. אני לא רציתי להראות שאני בוכה. אתם ראיתם שבא אבא עם ילדים, יודע מה אכלו בשבוע שעבר ומה אלה מלכות בשבוע הבא. עכשיו בוישלח שלחת כמלוך או פרצה ולא. אז לא בדקלי אמרתי הבוקר, אבל אתה לא שמעת אותי הבוקר. אני זוכר מי שהיה. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תרבה, אומר הירושלמי ביומה פרק א', לא תרבה אב במסעות. וביומה נדמה לי חבבית עמוד א', אף על פי שאש יורדת מן השמיים, הלאה, מצווה להביא מן העדיות. אש תמיד, אז אמרתי, איזה ראשי תיבות, אומן, אומן, מה אש היוקדת של אדמו"רים, ונבקש מי שיכול לסייע ולתמוך. שום דבר לא בא מעצמו. כמו שהנכד פתח לי בליקוטי מהר"ן, נמחת בענייני תורה ונמחת של רבי נחמן. עזרים עם השם, גמילות חסדים, שום דבר לא נותנים בחינם, גברת פינטו לא נותנת בחינם. אורות של השם הם בחינם, אדם אתה גם לא מאיר לאחרים, לראות הידידים החדשים, רק שניים אתם, מבית שמש. יש גמרא בעבודה זרה, דף, בית סוף עמוד בית, של עתיד לבוא, אין גיהינום בגן עדן. אלא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הרתיקה, רשעים נידונים בה וצדיקים מתרבים בה. וזרחה לכם יראי שמי שמץ צדקה ומרפא, אבל אל תרפה, רפאני השם ברפא. עד במוצאי יום מנוחה בין וישלח וביישב, ובישלח ובישב יש להם קוד אחי, ידידיי אוהבי תורה. וישלח זה וו יוד, וישב זה וו יוד. מה זה וישב? אותיות שבוי. אל תהיה שבוי בקונצפציה שלך. אז אוי בנר, כך אני. מה זה כך אני? כל דקה אתה מתבגר, תראה את עצמך. אם כי דברים שלא יעברו לראות במראות, כיוון שזה דברים האלה מתכוון. עכשיו, אני יורד יד בסימן גופני זין. תראה את עצמך. לא בראי, אלא בראיית החיים האמיתית. אתם גורמים לי את הדברים שאני אומר, לא ידעתי. ויש אל אותיות שבוי. תהיה
שבוי ברשות התורה, ברשות הקודש ברוך הוא. וישלח יעקב מלאכים מכל מצוות מלאכי עליון, חלילה מעבירות מלאכי חבלה. ולכן לתושבי ארץ ישראל, חרב עוד נושב על עמדנה, אנחנו נגיד ברומניה, אני גם יליד רומניה, ב-23 לאו בסיום העצמאות בזה הסתיים. למה חרב לא שב על עמדנה בארץ ישראל? כי ארץ ישראל היא שייכת לקדוש ברוך הוא, ובמקם הדף למתחי תמוד א', ויתן הם ארצות גויים, זה בתהילים קופאי, מעשרת הפרקים שרבי נחמן סידר, לתיקון היסודות. אבל יש עוד פסוק בחבקוק, עמד וימודד ארץ, רב היתר גויים, ענד את כל העולם, רק את ארץ ישראל. אתם לא מתנהגים כמו שצריך, במקום אשר בחר בנו ברכות התורה, אז יש חרב. או בחר או חרב. לכן אני מבקש, אחד הטעמים שידידי החדש ממונסי, מניו ג'רסי, הביא פה, איפה שהיינו ביום חמישי בלילה, מהרו שנצד בפסוטות הגן עלינו. הנה סולם מוצב ארצה וראש... ארצה נוטריקון, סעודת מלווה מלכה. שלום.